גרוזיה אחת מ-16 הרפובליקות של ברית המועצות. היא שוכנת בין הרי הקווקז והים השחור וגובלת באזרבייג'אן, ארמניה וטורקיה. ארץ עתיקת יומין, היורדת ממרומי הקווקז ועד לחופי הים השחור. ארץ היושבת על פרשת דרכים של תרבויות עתיקות, בעלת היסטוריה בת אלפי שנה, למודת מלחמות רבות עם הפרסים, הטורקים, הערבים והמונגולים. ארץ גרוזיה מבורכת במים, נופיה ואקלימה מגוונים מאוד, מאזורי הערים הגבוהים שבצפון ועד לאזורים הסובטרופיים בדרום. כל אלה יקנו לה שם כמרכז נופש ותיירות. המחצבים ואוצרות הטבע הרבים אפשרו פיתוח תעשיות מגוונות במדינה, בעיקר לאחר הפיכתה ב-1921 לרפובליקה סובייטית. ענפי החקלאות העיקריים של המדינה הם כרמי יין ומטעי תה. אוכלוסיית גרוזיה מונה כ4.5 מיליון תושבים. העיר המאוכלסת ביותר היא טביליסי, בירת המדינה. עיר עתיקה אשר משתלבים בה הישן והחדש. טביליסי היא המרכז התרבותי והמדעי של גרוזיה. יש בה אוניברסיטאות ומכוני מחקר רבים. השפה הגרוזית היא משפות ממשפחת השפות איברו-קווקזיות. שפה די קשה מבחינה דקדוקית, לשנית ולשנית. לשפה הגרוזית כותבים, האלפא בטא היא ממקור פניקי, סמיטי, שמי קדום, והאוכלוסייה הגרוזית קיבלה אלפא בטא הזאת דרך היוונים ממזרח התיכון, מפניקיה, אם כן, האלפא בטא שמית מוצהרת. וכותבים הם לא כמו בשפות שמיות, אלא כותבים הם כמו רוסית ושפות אירופיות, משמאל לימין. היהודים הראשונים שהגיעו לגרוזיה דיברו עברית וארמית. במרוצת הזמן למדו את שפת הארץ, שילבו בה ניבים עבריים וארמיים ויצרו ז'רגון יהודי גרוזי. כאן, בטביליסי, חיה הקהילה היהודית הגדולה ביותר במדינה. קהילות יהודיות נוספות נמצאות באזורים רבים אחרים, בגורי, צחינוואלי, פוטי, קוטאיסי, קולאשי, סוחומי. המקורות הגרוזיניים העתיקים מעידים על המצאותם של יהודים במדינה מאז כיבוש ירושלים על ידי נבוכדנצר. נסיך העיר מצחטה, הבירה העתיקה, הכחיר להם שטח, והיהודים הקימו את הקהילה הראשונה בקרבת העיר. מתוך כ-85,000 תושביה היהודים של גרוזיה, עלו יותר ממחציתם לישראל, בהגשימם חלום עתיק לחזור למולדת. עד ארץ ישראל חסרו 42 מסעות ותחנות. יש בתורה, ויספו ויחנו, ויספו ויחנו.
לא שאנחנו נפטרנו בשלוש ותר בגרוזיה ומנוסיה. ככה, אחד, נחזרנו מגרוזיה, אחד מסקבא, מסקבא ברסט ונה, באנו לבית ישראל. אבל לדאבוננו, ברמת רבים, אבותינו, אבות אבותינו, כשיצאו ממצרים, ויסעו ויחנו דרך עמיד, דרך יעשו ויסב, דרך סיבו וחסיבו הקפות אחרי הקפה. מה המיוחד אצל העדה הגרוזינית? לפי דתי יש להם רקע ייחודי. יש משהו יוצאת מן הכלל אצלם שאנחנו לא מוצאים אצל העדות האחרות בארץ. כל עדה יהודית בונה לעצמה דמות עצמית בארץ מוצאה. גרוזיה היא ארץ שהצליחה לשמור במידה גדולה מאוד על האוטונומיה שלה, הן מבחינה פוליטית והן מבחינה דתית. אפילו תחת השלטון הסובייטי, הגרוזינים כעם ראו את עצמם כמנצחים, אמיצים, עצמאים ברוחם. והיהודים הוסיפו לדמות החיובית שלהם כגרוזינים עוד מימד שתרם לגאווה שלהם, וזאת הייתה ההרגשה הלאומית היהודית שלהם. המשטר היו רוצים שאנשים יהיו אתאיסטים נגד הדת. וכל מי שהיה מתנגד בזה, ולהפך היה נותן לאנשים את העקרונות של דת, היו עוצרים אותם והיו עושים להם צרות. זה היה אסור ללמד עברית. ומי שהיה לימד את הילדים, אז היו עוצרים אותם ושמים אותם בכלא. ולמרות הכל, אנחנו היינו לומדים. ודת עזר לנו להישאר יהודים במשך כל התקופה הזאת. וגם בית כנסת זה לא היה רק מקום איפה שאנחנו מתפללים. המקום היחידי בית כנסת היה אצלנו, איפה שאנחנו פוגשים אחד את השני, איפה שאנחנו מקבלים את החינוך, את החדשות. זה היה מקום העיקר התרבותי של היהודים. אנשים היו שומרים את הדת יהודי במשך 2500 שנה. ועד היום הם הביאו דת של יהודים בצורה איך שזה היה לפני 2500 שנה. ללפת, לב חוטינמש, עטינמש, לב חוטנלי, חוטנלי, ובמקל המסוף, ונמי מפרסדת, ונמי נבעיר המנות, הנבות, המסלם לתת, הם שמרו על ייחודם היהודי דתי בקנאות ונזהרו מלהיטמע בסביבתם הזרה. בהיותם נטע זר הופלו לרעה ולא הוענקו להם זכויות אזרח מלאות. מפאת קיפוחם כמיעוט נדחקו היהודים לעיסוק במסחר ובמלאכה זעירים. כשעלו לישראל נאלצו רובם לשנות את עיסוקיהם. חלק מהם מנסים עדיין להמשיך בדרך החיים הישנה ועוסקים במקח וממכר מעל גבי עגלות ודוכנים שברחוב. ויש כאלה שטרם הסתגלו למקום החדש ומסתובבים ברחובות באפס מעשה. חלק פתח לו חנויות ובתי מלאכה זעירים מתחת לבתים. הרוב יהודי גרוזיה הם בעלי יוזמה וחוכמת חיים מפותחת. הודות לתכונות אלה הם הצליחו לעבור את מחסום השפה והזרות והשכילו להיקלט. כאן באשדוד הוקם מפעל ביוזמתו של עולה מגרוזיה. רוב העובדים בו הם עולים מגרוזיה, בעיקר נשים שמעולם לא עבדו מחוץ לבית. נראה שהניסיון עלה יפה, אומר בעל המפעל יעקבי. מה שאני
עשיתי מפעל פה בישראל, ואצלי עובדים אנשים, ואני מרגיש פה טוב, שאני יודע שמה שאני עושה זה שלי. מגרוזיה אנחנו לא יכולים לעשות מפעל שלנו. אני הלכתי כאן לעבור אצל יעקב. כן. אני מרוצה יותר כשאני באתי בישראל. משפחה שלי, גם קרובים, כולם באשדוד. בשביל זה אני רוצה לעבוד רק באשדוד. בגרוזיה חיינו ביחד. אין דבר כזה, כל המשפחות היינו ביחד. גדלנו פה, חתנו פה. הצעירים מתחתנים בגיל די, די מוקדם, בגיל 14-15 בחורות, ובגיל 17-18 בחורים. מכיוון שההורים רצו את זה ככה, כדי להתגבר נגד הלחץ מהסביבה, הם רצו שילדים שלהם יישארו בתוך המשפחה שלהם כדי לעזור להם בשנים הראשונים לעמוד על הרגליים ושהם יחיו, יתרגלו קצת עם המצב משפחתי וכאשר הם יהיו חזקים לתת להם לחיות כבר כמשפחה. כאשר הם כבר הגיעו ארצה הם פתאום מצאו את עצמם בתוך אנשים שלא מוכרים להם, בתוך אנשים שלא מבינים את השפה שלהם ולא מבינים את הבעיות שלהם. זאת אומרת, הם נשארו לבד. אז מה הם עושים? הם מחפשים מישהו מהקרובים שלהם שלהיות ביחד ואחד עזר לשני כדי להתגבר על כל הבעיות מהחוץ. התחתנתי ויש לי ילד ועכשיו אני רוצה דירה, נותנים לי, קוראים לו, בשבע, דימונה, אמרו לי, אני לא רוצה שם ללכת, אני רוצה אצל ההורים שלי, שאני צריך לעזור להם קצת, שאני, הם עוזרים גם לי. היה לי 12 חדרים. בית היה בשתי קומות. והיה לנו מקום, עוד שני משפחות לגור כאן. אני רוצה דירה פה, באשדוד. למה? ילדה שלי לבד. אנחנו פשוט רגילים לחיות אחד שם בבאר שבע, אחד באילת וזה. אז יוצא לנו שתוך חודשיים פעם אחת לבד עם ההורים שלנו. אז בשביל מה באנו בכלל לארץ כדי להתפרד או לחיות ביחד? מן הדבר סינס, דדות לית קומנטו. מדדות, נכדה נכות. קשה להם, לעולים מגרוזיה, להינתק מהמסורת של חיים במשפחה המורחבת. הם מעדיפים לחיות ביחד, ולו גם בצפיפות מרובה, ובלבד שהמשפחה תישאר ביחד. ככה זה לא יכול להימשך, ולדעתי, מה צריך בכיוון זה לעשות כדי לא יהיה את זה ככה? קודם כל אני נגד זה שיהיה לחץ, ולחץ לתת לאנשים לגור מחוץ לעדה. זה לא נכון לגמרי. להפך, צריך לתת להם להיות ביחד, אבל באותו אז רגע להתחיל הסברה. אם היא הסברה טובה, הסברה נכונה, אז אנשים יבינו שהם נמצאים בתוך האחים שלהם, בתוך היהודים, ולא דווקא צריך להיות שכל היהודים מגרוזיה צריכים להיות ביחד. יהודי גרוזיה חלמו דורות רבים על שיבה לציון. ארץ האבות הצטיירה בעיני רוחם כארץ הקודש, ארץ התורה. כאן, בישראל, פגשו במציאות שונה, מאכזבת לדידם. התלבושת בגדים, משה שלא היה זה, לא בגרוזיה. אני אמרתי גם קודם, גם כן, אף ברוסיה קשה הייתה למצוא, איך אנחנו מוצאים פה ברחובות הרבה אנשים, או גברות, או צעירים, או צעירות. ככה. איך אני אוכל לומר, יכולים לומר ככה, הרבה אני רואה, לא מוכל להכיר מי זה הוא בחור, שמה שאומר הוא בחורה, ככה גבר דומה לפעם גברות לגבר. זה החסר התניחות שאנשים שלנו, הציבור שלנו שרואה, על זה הם ממש מתרעמים. מתחת לעמודי הבניין הזה,
פנה אחד מזקני העולים מקום לתפילה. לא, יש שם. לא היה לנו בית כנסת, הוא מספר. אספתי קרשים ובניתי בעצמי את המבנה הזה שיהיה מקום להתפלל בו. כי מאז קנים באים לכאן מדי יום. איך התייחסה לך העירייה? העירייה התנגדה. הם אמרו שיבנו לנו בית כנסת. אבל השאלה היא מתי? היהודים בגרוזיה טיפחו מאוד את בתי הכנסת שלהם שהיו עבורם מרכז דתי, תרבותי וחברתי. מחסור בבתי כנסת בארץ גורם להם לאכזבה. שיש מקומות יפות בישראל, באיזה מקום עכשיו הם אומרים, אנחנו אומרים בסיני, באלת, צריך לנסוע, לטייל, אבל אין מישהו עושה טיולים של לטייל אנשים, הם באים מעבודה ויושבים כאן, יותר טוב לקחת חיי החברה והבידור של עולי גרוזיה עדיין מסוגרים. הם טרם השתלבו בחיי החברה והנוף הישראלים. את שעות הפנאי הם מבלים במסגרת המשפחה ובמשחקים שהיו מקובלים עליהם. עולי גרוזיה ברובם הגיעו לישראל ללא הכשרה מקצועית. כאן נפתחה בפניהם האפשרות ללמוד מקצועות מבוקשים בארץ. עכשיו עוד פעם. אתה עושה קצת משהו. אתה צריך לגמור. איזה מקצוע היה לך בגרוזיה? אני הייתי שמח היד. היית בצבא? בצבא? כן. גם מסבירו. אז למה אתה לא נת עכשיו כאן? למה שכחתי? אחרי 25 שנה. זיס, תשיו שטק. נשארי את קלצה. וורצ'וויש, פתום? את הופכת ואת תופרת בפנים את הספר. אחרי זה ספר בקצה. יכולים גם באוברלוד ועבודות יד. פה גם לומדים עברית, גם תפירה. זה בשביל עולים חדשים טוב. אני עברית לא טוב בישראל. יותר טוב מי יודעת עברית. למעלה מ-100 עובדים כאן הם מגרוזיה. אומר מנהל המפעל. הם באמת אנשים עובדים, והם רוצים לעבוד, והם רוצים אפילו לעבוד יותר משעות רגילות. הם רוצים להרוויח, אני מבין אותם, הם משפחות גדולות, ואני לא רואה שום בעיות איתם. ואני חושב, במשך הזמן, אני אמשיך לקלוט יותר גרוזינים. הם למדו את זה פה. אנחנו קיבלנו אותם ללא שום הכשרה. הם באו כפועלים והוכשרו לעבודות ידניות, פיברגלס, לעבודות הרכבה. בהתחלה מוסר העבודה שלהם הוא מאוד מוזר. הם לא חינכו אותם לעבוד אולי לצורך העבודה, כמו שאומרים, אבל הם משתלבים. הבעיה איתם שהם לא יודעים עברית, ככה שהקומוניקציה בינינו לביניהם היא די מסובכת, הרבה פעמים דרך מתורגמנים. לעולה חדש יש לו בעיה. קודם כל שהוא הגיע ארץ בכלל שונה מזה מה שהארץ. הם לא יודעים הרבה דברים. יש אנשים שיש להם מקצוע, הם בעלי מקצוע, טובים מאוד, אבל הם לא רגילים בטכניקה של הארץ. ולפעמים הם לא מבינים, לא מסבירים להם את זה. לא מסבירים כאח לאח. וכאשר אנחנו הגענו לארץ, אז כל אחד חשב שאנחנו הולכים לארץ יהודי, וכל היהודים זה צריך להיות אחים. וכאשר אתה בא עם אח, אז אח צריך ככה בסבלנות להסביר, לתת עזרה. כאן אנשים לא מרגישים את זה, לא מרגישים להפך מזה.
אין ספק שרוב האוכלוסייה בארץ רוצה בעלייה, אבל הבעיות של הקליטה יוצרות בדרך הטבע מתיחות בין הוותיקים והעולים. המעבר מאנשים עצמאיים למעמד של עולים עם קשיי שפה והיקלטות הביך אותם וערער בתחילה את ביטחונם. לפעמים לאנשים שלנו, עולי מדרוזיה, יש בעיות, יש קשיים בעבודות. אני אבואו ניקח דוגמה מה שקרה באשדוד, שפיתרו אנשים מהנמל. בגרוזיה אף פעם לא היה חוסר עבודה, כל הזמן היה עבודה. הוא היה עבד בסדר, שפתאום זורקים אותו החוצה. אנשים לא התרגלו בזה, וזה פוגע להם מאוד. אז זו הייתה הסיבה הראשונה שהיה שביתה באשדוד. חלק מהבעיות נלמדו. המצב השתפר מאז. רבים מעולי גרוזיה עובדים בנמל לשביעות רצון הצדדים. אלו הם בני גרוזיסטן, וליבם נכון עימם, תורשתו ברד כמם, פתחונם בקל נהמם, אלו הם בני גרוזיסטן. בסבר פנים יפות, יקבלו חובר אורחות, בצהל וברוב שמחות, אלו הם בני גורג'יסטן. פדנה מגעת עצום, בזכות אביר ורוקי עצום, עובדי השם, אהבת רצון, אלו הם בני גורג'יסטן. כאנשים האוהבים לשמוח, הופכים יהודי גרוזיה כל אירוע משפחתי לחגיגה עליזה. היא מלווה באכילה, בשתייה ובריקודים. השמחה הטבעית של יהודי גרוזיה והחיוניות הרבה שלהם מעלה אותם מעל לבעיות המציאות היומיומית. יהדות גרוזיה שמרה בעקשנות על קיומה היהודי במשך 2500 שנות גלות. קהילה עתיקה זו עושה עתה את צעדיה הראשונים בארץ להשתלבות מלאה בחיי העם בישראל.